מכירים את השיר? דומם שטה תיבה קטנה. השיר הזה שנכתב לפני כבר יותר מ100 שנה מתאר מציאות פסטורלית ונינוחה, כאילו משה הקטן בתוך התיבה, והתיבה שטה לה על גלי היאור. אבל בעצם, אם מסתכלים בפסוק, כתוב שיוכבד הניחה את התיבה בסוף. סוף, לפי רוב הפרשנים, זה צמחייה שצומחת בנהר. גם לפי פירוש רש"י על הגמרא זה כך. ולכן בעצם מה שקרה זה שיוכבד הניחה את התיבה, תקעה אותה בתוך הצמחייה, כדי שאנשים לא יראו את התיבה ולא יראו את הבן שלה שנמצא שם. אז איך בת פרעה ראתה את משה? פשוט היא ירדה ללחוץ בתוך הנהר, ולכן היא ראתה. האנשים שהלכו בשפת הנהר לא ראו את התיבה, רק בת פרעה. ובפעם הבאה שתשמעו את השיר, תדעו שיש כאן טעות קטנה.